יהודים יקרים, הקדוש ברוך הוא טוב, הוא מטיב לכל, הוא רוצה שאדם יעשה פרנוסה מהעולם הזה כמה שיותר. אז בואו נראה עכשיו לדוגמה, מה אפשר לעשות בשעה אחת של לימוד תורה. הוא נראה נבח מסכן, זה הבן שלוש הזה, נכון? בן שלוש מסכן. אבל בואו נראה כמה שווה שעה אחת של לימוד תורה שלו, כמה שווה. הגמרא בירושלמי אומרת שדבר אחד של תורה שקול כנגד כל התורה כולה. דיבור אחד של תורה שקול כנגד 613 מצוות. הגרו אומר על המקום שמילה אחת של תורה, כשאדם לומד תורה, מילה אחת זה מצוות תלמוד תורה. הזוהר הקדוש אומר, אות אחת של תורה, אות אחת של תורה, מצוות תלמוד תורה. אדם נכנס לבית המדרש, ואומר, תנא דבי אליהו, זה 11 מצוות של תלמוד תורה. החופץ חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה, מדד בשעון, אדם תוך כדי לימוד, אומר 200 מילים. 200 מילים. כל מילה בממוצע 4 אותיות, אז זה 800 אותיות, זה 800 מצוות של תלמוד תורה בדקה לפי הזוהר הקדוש. חג פסח, שבוע ימים, מצווה אחת. חג סוכות, שבוע ימים, מצווה אחת. יום כיפור, 26 שעות צום, מצווה אחת. תלמוד תורה, דקה אחת, 800 מצוות. אבל עוד לא התחלנו את החשבון. כי זה מדובר במצוות תלמוד תורה, בישקולה כנגד כל התורה. אם נשים עכשיו על המשקל, עוד אחת של תורה פה ו-613 כאן, זה שקול. אם נשים שתיים, אז פעמיים 613. ואם נשים 800, כפול 613. יוצא כחצי מיליון מצוות בדקה של תלמוד תורה. אם זה בשעה, 30 מיליון מצוות בשעה. זה חשבון, 30 מיליון מצוות לשעה, ועוד לא התחלנו את החשבון. המשנה באבות אומרת, מצווה גוררת מצווה. והברטנורה על המקום אומר, שכל העושה מצווה, ומתענג בה, שמח בשעת עשייתה, זה עוד מצווה. הלומד מתוך שמחה, 60 מיליון מצוות. ומה הדין עם המצטער? יש אדם מצטער, חש בראשו, חש בבטנו, והוא לומד תורה, לא מפסיק. השמח פי שתיים, המצטער כמה? אומרת הגמרא פי 100. למה? גדולה אחת בצער ממאה שלא בצער. זה יוצא 3 מיליארד מצוות. 3 מיליארד מצוות. נו, עוד לא התחלנו את החשבון. כי זה מדובר ביום חול. אבל הלומד בשבת, אומר הבן איש חי, זה פי 1,000. זה 30 טריליון מצוות. 30 טריליון זה 13 אפסים אחרי הספרה הראשונה. וכמובן שעוד לא התחלנו את החשבון. זה הלומד יחידי. אבל הלומד עם חברוסה זה כפול 2. הלומד בציבור זה כפול כל הציבור. ועוד לא התחלנו את החשבון. למה? משום שזה מדובר כשלומד בשעה שכולם לומדים. אבל אם הוא לומד בשעה שלא כולם לומדים,
אז הוא נוטל שכר כנגד כולם. אז זה חשבון גדול. ועוד לא התחלנו את החשבון. כי מה שאמרנו שצער זה פי מאה, צער זה פי מאה, איזה צער? צער שאמרה הגמורה. מה זה צער? עד אחד תכלית איסורים, עד שיכניס את ידו לכיסו להוציא שלוש מטבעות והוציא שניים. עכשיו הוא צריך להכניס עוד פעם, זה איסורים. אז אם יש לו איסורים יותר מזה, זה עוד פעם פי מאה. אם יש לו יותר מזה, עוד פעם פי מאה. תלוי לפי גודל האיסורים. בקיצור, שעה אחת של תורה, תראו כמה שכר. אז אחד אמר לי, אם כך, אז אני אלמד שעה אחת תורה, ואני עשיר גדול במצוות. אמרתי לו, נכון, אבל בתלתרה זה בדיוק אותו חשבון במיינוס. אדם יכול להרוויח הון של מצוות, הון. אז אם זה רק שעה אחת, הלומד בכולל כמה יש לו שכר? ואחרי הכולל? וכל יום? וכל שנה? וכל החיים? אשרה ואשרה חלקו, כמה גדודים, גדודים, גדודים של מלאכי השרת ילוו אותו בזכות התורה שלו. זה יהודי שלומד בצורה כזאת, יהודים יקרים. איפן, אני רוצה להגיד לכם דבר נוסף, יהודים יקרים. הלוואי והיינו זוכים ללמוד תורה כמו שצריך, לאהוב את הקדוש ברוך הוא, לעשות נחת רוח לפניו, הלוואי. אם היה כך, לא היה לנו צרות, לא היה לנו בעיות, לא היה רדיפה אחרי יהודים, לא היה אנטישמיות, לא היה מצב שיש היום בארץ. הכל היה שונה, הכל תלוי בנו, בנו. יונה הנביא, בשעה שהייתה סערה בים, והאונייה חשבה לשבר, אז היו שם עובדי עבודה זרה, שהוא היה יכול להאשים אותם, היה יכול להגיד, שאלה עובדי עבודה זרה עושים שטיות, אז בגלל זה הקדוש ברוך הוא כועס ורוצה להפוך את כל האונייה. אבל בשעה שבא אליו רב החובל ואמר לו, קום קרא אל אלוקיך, מה לך נרדם? אתה לא רואה שיש פה סערה? כולנו באותה סירה, אנחנו יכולים לטבוע. אנחנו קראנו לעבודה זרה, לא עזר, אבל אתה... קום קרא אל אלוקיך, גם לך יש אלוקים, תקרא אליו, אולי אנחנו נבשע. מה לך נרדם? זו קריאה שמהדהדת לכל יהודי. קום קרא אל אלוקיך. אנחנו לא קוראים לקדוש ברוך הוא יהודים יקרים. אנחנו סומכים על עצמנו יותר מדי. יונה הנביא מה אמר? בשלי היה הסער. הוא לא ישים את אלה עובדי עבודה זרה, הוא אמר, אני הבעיה. בשלי היה סער, זה לימוד לנו לכל הדורות שאנחנו נסתכל.